שלום חברים, אני רוצה לדבר דקה אחת על איך מייצרים כוח במכת ג'ב. באגרוף, אם אני יושב כמו מתאגרף, אני יושב על שתי רגליים, טיפה יותר נשען על הרגל האחורית, זה הקלאסי. ברגע שאני נשען על הרגל קדמית זה סיפור אחר לגמרי. העמידה הקלאסית זה אתה נשען טיפה על הרגל האחורית. עכשיו כשאתה נשען, יושב טיפה על הרגל האחורית ואתה רוצה לייצר כוח בג'ב, הכתף בג'ב באגרוף קלאסי נמצאת קדימה, היא לא נמצאת במצב הזה. נמצאת קדימה. זאת אומרת שכשאתה נותן מכה, הכתף כבר נמצאת קדימה, ולעשות את הדבר הזה זה די חסר ערך, כי זה יוצר שני דברים. זה מקלקל את המבנה, זה מקלקל את הבלנס, וזה נותן למכה ללכת הצידה. עכשיו, איך בכל זאת מייצרים כוח בג'ב? כוח בג'ב, כתב על זה ז'אק דמסי בספרו מ-1951, מייצרים על ידי צעד בפעילה, מה שנקרא פולינג סטפ. ברגע שאני יושב בצורה הזאת, אני רוצה להגיע, אני פשוט נופל על הרגל. עכשיו אני נופל למטה, אני לא נופל קדימה, אני לא עושה את זה, לא מביא את הפנים שלי ליד שלו. אני פשוט נופל את המשקל בצורה הזאת. למעשה אני מזניק את הגוף שלי ומפיל אותו כלפי מטה. זה מה שנקרא to sit on the punch. אני יושב על האגרוף, זה לא זה. אני לא מביא את הפנים אליו, אני מביא את היד אליו ומפיל את משקל הגוף. תודה.